אני רוצה לדבר היום על המושג של ירושה, האם הוא קורה, דיברנו על זה בפעם לפני שבוע, האם הירושה הוא דבר שהוא בעצם, הוא קיים מכיוון שהאדם שהוא בעלים על דבר, הירושה כלולה בתפיסת הירושה על פי דין תורה, כלולה באיזושהי תפיסה יסודית שנדבר עליה תכף, והיא לא מעשה של זכייה או של קניין ממש, או שבאמת הירושה היא עניין של קניין, במובן לא של שהירושה היא חלק מזכות הקניין, כמו שמקובל, דיברנו על זה בפעם שעברה, זכות הקניין של המוריש, כלומר יש למוריש זכות שהממשלה לא תיקח את הירושה שלו, אלא שהילדים שלו יקבלו את הירושה שלו, שזה עניין אחר, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על מה על הנקודה שכאשר יורש, אז הוא עושה קניין, הוא קונה נכס. עכשיו, אנחנו לא נוכל למצוא את זה כל כך לגבי יורש יחיד, כי ברור שגם קטן יכול להיות יורש יחיד, אין שום שאלה, למרות שקטן לא קונה, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא כמובן בחלוקה, כשיש קטנים וגדולים. האם החלוקה היא קניין? זאת השאלה שאני רוצה לדבר עליה היום, לא על הירושה עצמה, אלא על החלוקה. זאת אומרת, יש אפשרות לומר, שהירושה בעצמה היא מהות, היא לא קניין. אני תכף אסביר את הדבר הזה, למה אני מתכוון שזה מהות. אבל מה קורה כשיש כמה ירושים? אז הירושה היא בתפוסת הבית. הירושה היא עכשיו נחלתם של כל הירושים, והדבר הזה קיים מעצמו. כאשר מחלקים, החלוקה היא החלטה שמתרחשת ברגע החלוקה והיא קניין. כמו שאדם קונה כל דבר כמו חלוקת שותפים, או שלא. או שיש פה רעיון אחר, וזה הדבר שאנחנו נראה בדברי הר"ן, במסכת קידושין, שהוא בעצם חידוש גדול, ועל זה נדבר. אבל לפני כן אני רוצה לדבר על העניין המהותי, על דבר שהוא לא קניין, כשיש יורש יחיד, יכול להיות קטן, כשיש תפוסת הבית, אז הירושה היא דבר שאפשר לקרוא לו דבר מהותי, שהוא נובע מעצם מהות המשפט. כשאנחנו מדברים על משפט, על מה אנחנו מדברים? כשאתם תשאלו משפטן מה הרעיון של משפט, אז מה הוא יענה? מה מהות המשפט? סדר, בדיוק. דיברנו על זה פעמים רבות. מהות המשפט היא סדר בחברה. בעצם הרעיון הזה נמצא בתחילת חושן משפט, כאשר רבנו יונה מסביר בסימן א' על שלושה דברים העולם קיים, על הדין ועל האמת ועל השלום, אז הוא אומר, השלום זה שלומה של מלכות, שלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלאו. האמת זה לא שקר, והדין זה פשוט שיהיה סדר, הדין שיהיה סדר, אבל צריך להבין, רבנו יונה מדבר על הדין כך עולה מדברי הטור, הוא לא מדבר על הדין המהותי, הוא מדבר על הדין בימים. כשאין בתי דין וכל הדין הוא מכוח תקנת חכמים, אז הדין באמת נוצר שלא יהרגו אחד בשני ושלא יריב. השאלה כשאנחנו מדברים על המשפט שכתוב בתורה, מה עניינו של המשפט שכתוב בתורה? אז תמיד הבעיה שיש להרבה אנשים עם המשפט שכתוב בתורה, הוא איזה צורך יש בו. אם זה עניין של סדר חברתי, אנחנו יכולים להסתדר לבד, גם בלי המשפטים של התורה,
למשפטים יש גם לאומות העולם. ורב משה פיינשטיין התקשה עוד יותר, הוא כתב זה בדרש משה דווקא, אבל היה מדבר על זה הרבה, כתוב מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל בו. בסדר, אז אני מבין שהחוקים הם לא שייכים לגויים, אבל מה כתוב? הוא משפטים בל ידעו. זאת אומרת, מה הגויים לא יודעים? משפטים. אבל איך זה יכול להיות? הרי הגויים מצווים על הדינים. ועד רבה, לגויים יש משפטים, אין להם דברים ואין להם חוקים שלנו, אבל משפטים למה אין להם? זהו. זה, זה, זה בעצם דבר ש, שצריך להבין, ו... אני אנסה, שאלה אם אני מהסס, אם נדבר על דבר שכבר הערנו, מסוף ספר מורה נבוכים. מה? רב מוישה אומר שהשיטה המשפטית היא לא לצורך סדר חברתי. הוא אומר שסדר חברתי זאת התגוננות של החברה מסכנות. סכנה של גזל, של גניבה, של רצח. אז הוא אומר כשהמדינה צריכה להיזהר מגזלה, היא לא תגיד והשיב את הגזלה אשר גזל, ובזה זה נגמר. אלא היא תעניש את הגזלן בבית סוהר, היא תושיב את הגזלן לבית סוהר כדי להרתיע אותו. בתורה, העונש והשיב את הגזלה אשר גזל זה צדק. האדם גזל דבר שלו, שלו צריך להחזיר אותו. מטרת התורה, המשפט של התורה, הוא לא להגן על החברה, זה מה שרב משה כתב. אבל, אז מה כן? לעשות צדק. אבל, זה עדיין לא מספיק, יש מושג הזה של לעשות צדק, קיים גם אצל האומות. זה נכון, יש משפט שהוא הרתעה, אבל יש גם משפט שהוא צדק. יש במורה נבוכים רעיון מאוד מאוד חשוב על זה, אבל אני לא אכנס לב עכשיו, אולי בהמשך. הרעיון של המשפט של התורה, אם אני אסביר אותו, אם אני אסביר אותו בפשטות, הוא שמשפט התורה הוא משפט מהותי. אם תרצו, הוא חפצה ולא גברה. או מה שרב שמעון שקום אומר, הוא לא התנהגות. אתם זוכרים את רב שמעון שקום שמדבר על בירור והתנהגות? המשפט של התורה הוא לא התנהגות, הוא לא הדרך שבה צריכים להתנהג, כי זו התנהגות טובה, אלא המשפט של התורה הוא נכון. זה בעצם הדבר, הוא נכון בתפיסת המציאות היסודית של בריאת העולם. בריאת העולם והקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו במשפט. ואנחנו עושים גם כן משפט, והקדוש ברוך הוא גילה לנו בתורה את הופעה של המשפט שהוא עושה במה ששייך אליהם. זה בעצם הרעיון. נדמה לי שדיברנו על זה כבר, אנחנו נחזור לרמב"ם בהלכות נחלות, אבל נראה רמב"ם מדבר שם על אפוטרופוס, ובהלכה י"ב, אתם יכולים לקרוא את זה? אף על פי שאין אפוטרופוס צריך לעשות חשבון כמו שבארנו, צריך לחשב בינו לבין עצמו, לדקדק ולהיזהר הרבה מאביהן של אלו היתומים שהוא רוכב ערבות,
שנאמר, סולו לרוכב בערבות, אבי יתומים ודיין, השם צבקות שמו, אבי יתומים ודיין אלמנו. אז מה פירוש הדבר הזה? אני חושב שאמרנו פעם הפירוש, שהאפוטרופוס צריך להיות ירא שמיים, מכיוון שהוא יכול לגנוב. יש לו הזדמנות שהוא יכול לגנוב, האפוטרופוס לא צריך לעשות חשבון, ואז הוא יכול לנצל את הדבר הזה לרעה. אבל מה זה נקרא לחשב בינו לבין עצמו, לדקדק ולהיזהר הרבה? הוא צריך לא לרמות ולא לגזול, זה פשוט לגמרי. ומעבר לזה, הדבר הזה, האמירה הזאת של הרמב״ם, היא אמירה אגדית שדיברנו עליה בסוף ספר, בסוף ספר משפטי. והאמירה של הרמב״ם בסוף ספר, כך טענתי, ואני חושב שדבר הזה הוא ברור גם כאן, הוא הכיוון שאליו הולכות ההלכות של הספר. כלומר, לאן העניין של המשפט צריך להוליך. וזה, הרמב״ם כותב את זה פה בבירורים, תשימו לב, שמאביהם של אלו היתומים, שהוא רוכב ערבות. אז מה האפוטרופוס עושה? טוב, האבא הביולוגי של היתומים, מה קרה לו? מת. אז בנעליים של מי נמצא האפוטרופוס? לכאורה, בנעליים של האבא של היתומים. אבל זה לא נכון. זה מה שכותב הרמב״ם, הוא בנעליים של הקדוש ברוך. זאת אומרת, זה נכון שהאפוטרופוס ממלא את מקומו של אבי היתומים, אבל מי הוא אבי היתומים? הקדוש ברוך הוא, זה מה שכותב הרמב״ם. זאת אומרת שסוף ספר משפטים והעניין של התנהגות האפוטרופוס, נדבר על זה עוד מעט, כי זאת תהיה הסוגיה שאנחנו נראה במסכת קידושין, האפוטרופוס במיוחד, ובעצם כל משפט הוא שהמשפט לאלוקים הוא, והאלוקים ניצב בעדת אל, אז משפט הוא משפט שהשופטים נכנסים בנעליו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הרצון של הקדוש ברוך הוא, המשפטים של התורה. אבל לא תמיד המשפטים של התורה, החברה יכולה לעכל אותם. כי לפעמים הם באמת יאפשרו גזל ויאפשרו רצח וכן הלאה, מכיוון שעל פי המשפטים של התורה צריך שני עדים כדי למניח להביא גזלן לדין, וצריכים שני עדים והתראה כדי להביא רוצח לדין, אז איך המשפט יעבוד? אז זה כותב הר"ן שצריך את משפטי המלך, אנחנו דיברנו שיש מערכת אלטרנטיבית של המשפט. אז בעצם המשפט של התורה, כמה שהוא נפלא, שזה הרצון של הקדוש ברוך הוא, אבל קשה מאוד ליישם אותו. ולכן רבנו יהודה כותב בתחילת חושב משפט, שבעצם הדין שצריך להיות, זה כדי שיהיה סדר חברתי, והשלום זה שלומה של מלכות. לא השלום כאידאל, אלא השלום הוא שלומה של מלכות, שאלמלא מורה איש את רעהו חיים לאו. אז אם כן, המשפט של התורה, המשפט הצרוף של התורה, הוא בעצם סוג של חזון, שמי יודע אם בידינו אפשר ליישם אותו. לכן מה שכתוב בהלכה י"ב, זה גם כן נקרא כמין דבר אידיאלי, דבר סוג של דבר אפלטוני, או מה שנקרא במאה ה-18 אוטופי. זאת אומרת, איזשהו חזון של מדינה מופשטת. יש לאפלטון ספר שהוא כתב, זה פוליטאה, על המדינה, על הרפובליקה. ושם הוא מדבר על איך שהדבר צריך להיות. ושם הוא מדבר על מלך שהוא פילוסוף. אבל זה לא, ככל הנראה, זאת לא דעת הרמב״ם. הרמב״ם לא כותב כך במורה נבוכים, הוא כותב משהו אחר. לגבי המלכות. המלכות היא המדינה, היא התקשורת בין האנשים. היכולת כוח הדיבור הוא כדי לתקשר ולעשות מדינה. אז אם אלה הלכה י"ב, על מה היא מדברת?
שהאפוטרופוס לא יעשה חשבון, אלא ייזהר הרבה מאביהם של יתומים. מבחינה מעשית, מה הדבר היותר טוב היה לעשות? שיעשה חשבון. שבסוף, כמו שותפים, כמו כל דבר, אחרי שהאפוטרופוס פורש, שיראה מה הוא הוציא ולמה הוא הוציא. עוד דבר אחד מאוד מעניין, שכתוב לדקדק, צריך לחשוב בינו, לחשב בינו לבין עצמו ולדקדק. מה פירוש הדבר הזה? לחשב, אסור לגנוב, אבל מה זה לחשב בינו לבין עצמו ולדקדק? ולדעתי מדובר כאן על, אפילו אם האפוטרופוס הוא ישר לגמרי, יש שאלה איך הוא מתנהג עם היתומים, איך הוא מנהל את נכסי היתומים, מה הוא מאפשר ליתומים לעשות, מה הוא לא מאפשר ליתומים לעשות. מה קורה כאשר אין אפוטרופוס? תסתכלו בהלכה אחרת. קטן שהגדיל, אפילו היה אוכל ושותה יותר מדי, הוא מפסיד והולך בדרך רעה, אין בדים מונעים ממנו ממונו, ואין מעמידים לו אפוטרופוס. אז בדין לא נכנס לחירות של מישהו גדול. האפוטרופוס הוא מנהל את הנכסים של הקטנים. עכשיו, אם הוא קונה לקטן כל מה שהקטן רוצה, הוא לא גונב, הוא מתנהג ביושר, כל מה שהקטן רוצה הוא קונה, אבל ברור שזאת הנקודה של האפוטרופוס שישגיח. אז לכן מה שכתוב בפרק י"ב זה לא רק שלא לגנוב, אלא גם להיות חכם ולהשגיח. והחשבון הוא חשבון של מה שנכון לעשות ומה שנכון להוציא. והוא צריך להיזהר הרבה מאביהם של אלו היתומים. מה שכתוב שצריך להיזהר הרבה מאביהם של אלו היתומים, זאת נקודה חשובה מאוד, שהיא נקודת האמונה בהתנהלות המעשית של האדם. זאת אומרת, האפוטרופוס צריך להיות זהיר. עכשיו... ולכן גם אם הוא היה עושה חשבון, זה לא בהכרח היה מועיל. זה לא מספיק. והשאלה היא, איך הוא מחשב לטווח רחוק. זאת אומרת, מה... הוא יכול לומר, למשל, אני נותן את זה כדוגמה סתם, שעכשיו אני זורק אותה, האם לבטח את נכסי היתומים או לא, זה עולה כסף. אז, האם באמת הרעיון שכתוב ברמב״ם, שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא ידאג, אני לא צריך לבטח את נכסי היתומים, האם זה נכון, האם הדבר הזה הוא נכון? מאחר שכבר הגעתי לזה, אז אני רוצה בכל זאת לדבר על הרמב״ם בסוף מורה נבוכים. ואז אולי... מה? הרמב״ם אומר שההלכה י"ב היא דוגמה למשפטי התורה במובן האידיאלי או במובן... המטרה. החזון שיש במשפטי התורה. כן, זה, אני הסברתי שכל הלכות הן סמיוטיות, הן אצבע, הן באות למה אנחנו רוצים להשיג. אז אנחנו רוצים להשיג אפוטרופוס שהוא מנעליו של הקדוש ברוך הוא. זה שבית דין הם שייכים לקדוש ברוך הוא, זה אנשים עובדים כל הזמן המשפט לאלוקים. אני דן על פי ההלכה, ואני דן על פי השולחן ערוך ועל פי תשובות, זה רוב הדיינים ככה חושבים, בכל מקרה, זה לא, זאת לא אוטופיה. אבל אפוטרופוס לא יכול לעשות כך, כי אפוטרופוס לא מתנהל על פי שוט. אפוטרופוס חי בעולם המציאותי, אז אין לו ספרי הדרכה איך להיות אפוטרופוס. אז אני אראה לכם את הדבר הזה, אם אני אמצא את זה שנייה. השאלה אם לקדוש ברוך הוא יש תואר ראשון בכלכלה. אני מדבר ברצינות.
מה? אני אומר לגבי הורים סתם. הורים שלי, ילדים שיש להם, ואני אמא שלי. זה לא משפט. זה הורים. אז כשיש הורים, זה הורים. כשאבא מת, אז הקדוש ברוך הוא, אביהם של יתומים. כלומר, הכניסה של הרעיון האוטופי הזה, המוזר, הרעיון האלוקי, מתי זה נכנס? אצל יתומים. בלי יתומים, אז כשאין יתומים, אז העולם הזה הרגיל. סליחה שנייה, אני אחפש את הדבר הזה אם אני נמצא בקלות. יפה ששווה לראות. אני אגיד לכם מה שהוא אומר, אני רואה שעד שזה ירד פה, זה סיפור. הרמב״ם מקדיש הרבה מאוד, אין תוצאות ידעתי. חלק שני. זה ההדרכה של הרמב״ם, צורת התרגול, אולי, כן, הוא מדבר, כבר, מה שאני צריך, הנה, הוא אומר שיש, נחזור אל מטרת הפרק, והיא הדגשת הפעלת המחשבה על האל לבדו, לאחר השגת הידיעה אותו, כמו שהבהרנו, ואת העבודה המיוחדת למשיגי האמיתות, בכל שהם מרבים לחשוב עליו ולשהות אצלו הם מרבים לעבוד אותו. אבל החושב על האל הוא מרבה להזכרו בלי ידיעה, אלא בעקבות דמיון גריידר, בעקבות אמונה שקיבל מזולתו, הרי לדעתי לא רק שהוא מחוץ לבית, לארמון, דרכי משל לארמון ורחוק ממנו, אלא גם אינו מזכיר את האל באמת ולא חושב עליו. כי דבר זה שבדמיונו ושהוא מזכירו בפיו, אינו תואם שום נמצא כלל, הוא המציא אלוהים. אלא הוא בדוי, דמיונו בדה אותו, כמו שהבהרנו כאשר דיברנו לתארים. אין ראוי להתחיל במין זה של עבודה של לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אלא אחר תפיסת, התפיסה השכלית.
כאשר תשיג את האל ואת מעשיו לפני שהשכל מצריך, אחרי זאת תתחיל להתייחד עמו, ותשתדל להתקרב אליו ותאבא את הקשר אשר בינך לבינו, שזה השכל. הוא אמרו, אתה הוראת על הדעת כי השם הוא האלוקים, ואמר וידעת יום השיבות אל לבביך, ואמר דעו כי השם הוא אלוקים. אז זה הכל עניין של שכל. התורה הבהירה שהעבודה הזאת, התורה הבהירה שהעבודה האחרונה הזאת, שהסבנו את תשומת הלב אליה, לא תהיה אלא אחרי ההשגה. הוא אמר להווה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, וכבר הבהרנו כמה פעמים שהאהבה היא לפי מידת ההשגה, ואחרי האהבה תבוא העבודה. זאת העבודה שבלב, שהיא הפעלת המחשבה למושכל הראשון. עכשיו, וזה מה שאמר דוד לשלמה המלך, להשתדל להשיג את האל ולהשתדל לעבוד אותו לאחר ההשגה, הוא אמר, ואתה שלמה בני, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם ונפש חפיצה. הזירוז הוא לעולם להשגות השכליות ולא לדמיונות, מפני שהמחשבה לדמיונות אינה קרויה דעה, היא קרויה רק העולה על רוחכם. התברר איפה שלאחר ההשגה, כמנה להתייחד עם או יתעלה ולהפעיל את המחשבה השכלית, לחשוק בו תמיד. בעצם יש פה דבר שהוא מאוד מאוד קשה, כי גם קיום המצוות כמצוות, כדבר משפטי קר, אז הוא כלום. עכשיו, כבר הבהרנו לך שלמרות שהרמב״ם כותב שהמצוות ניתנו לשכל העיוני, שהוא לא השכל הנקנה, שהוא הקשר עם הקדוש ברוך הוא, לך ניתנת הבחירה אם תרצה לחזק קשר זה ולעבות אותו, תעשה זאת, ואם תרצה להחליש. עכשיו הוא כותב, הוא אומר לו, תעשה תרגיל. כל המעשים האלה של עבודת השם, כגון קריאת התורה, תפילה ועשיית שאר המצוות, הם, זה בדיוק מה שאני אמרת לכם, שזה סמיוטי, זה מה שכותב הרמב״ם. זה לא הדבר בעצמו. אחרי שגמרת לעשות את המצווה, זה לא שתעשה מי. וסיימת, אין מטרתם לשתרגיל עצמך, לעסוק בציוויה ויתעלה, ולא תעסוק בעיני העולם הזה. זה דבר מדהים. זאת אומרת, כל המצוות, למה הן נועדות? להתרגל, להיות קשור אל הקדוש ברוך הוא. כשאתה מתפלל בהנעת שפתיך ופותחה להכיר וחושב על מה שאתה קונה ומוכר וקורא את התורה בלשונך וכולי, וכן כל אימת שאתה עושה מצווה אתה עושה אותה באיבריך, כמי שחופר חפירה בארץ וחוטב עצי הסקה מן היער, אל תחשוב שהגעת לתכלית אלא תהיה קרוב למי שנאמר עליהם קרוב אתה בפיהם ורחוק מכליותיהם. מכאן ואילך החל להדריכך אל צורת התרגול. עכשיו, הדבר הזה הוא לא, מה שכתב הרמב״ם כאן הוא מאוד מאוד פשוט. זה לא כל כך פשוט. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. הוא אומר, בשעה שאתה מתערר, יזהר מאוד ולהפעיל את המחשבה, בשעות יקרות אלה, כשאתה קם בבוקר ואתה פנוי, בדבר אחר, לקרב את האל ולהתייצב להם בדרך האמיתית. אז הוא אומר, רצה להיות הפוך, בשעה שאתה עוסק עם בני אדם, דעתך אל הקדוש ברוך הוא, ולא להפך. הוא מדבר על השחת, זה ממש, הוא מדבר על זה כל בעריכות גדולה. דמייחיתי במציבור. אלה הם דברים מדהימים, אבל אין לנו זמן עכשיו. עכשיו נראה נגימל.
אז הוא אומר, השווה זאת, אני כרגע, מטרה זו אשר הסבתי את תשומת לבך אליה, היא מטרת מעשה התורה כולה, כל המצוות. כי בפרטים המעשיים האלה כולם, והחזרה עליהם מושגת ליחידים המועלים, ההכשרה להיות שלמים בשלמות האנושית, כדי שירו את האל יתעלה, יחרדו ויבעטו וידעו מי אימם. כך לאחר שמכן יעשו את חובתם. הוא יתעלה הסביר שמטרת כל מעשה התורה היא השגת ההיפעלות הזאת, אשר הוכחנו בפרק זה בהוכחה מופתית, למי שנכון לדבוק בהשגתה. אז כל המצוות הם לא, המצוות הם לא הדבר, הם חיתים צי. להיראה את השם, הכוונה של כל דברי התורה הזאת, זה להיראת השם. איפה? זה אני... לא נגיד אותו בעל פה. כן. הרמב״ם מסביר אוקיי. הרמב״ם מדבר על הפסוק בירמיהו, הוא מדבר על השלמויות, יש שלמות הקניין, שזה מחוץ לעצמותו של האדם, המין השני הוא שלמות מבנה גופו, ואחר כך שלמות הדעת, שלמות מעלות האופי, והשלמות של המעלות השכליות. אז כותב הרמב״ם, הנה, אל יתעלל, הנה, זה מה שרצה להגיע, כה אמר השם, אל יתעלל חכם בחוכמתו, ויתעלל הגיבור בגבורתו, ואל יתעלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. יתבונן כיצד מנה אותם כפי סדרם בעיני ההמון, כי השלמות הגדולה בעיניהם היא עשיר באושרו, פחותה ממנו גיבור בגבורתו, ופחותה ממנו חכם בחוכמתו, כלומר בעל מידות האופי המעולות, כי גם אדם זה מכובד בעיני ההמון, אבל העשיר יותר מכובד, וזה ההפך. בכל פנים, מה כתוב? כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. מכיוון שהזכרנו את הפסוק הזה ואת הנפלאות שהוא כולל, והזכרנו את דברי החכמים זה לגביו, נשלים את משהו מחד. כי בפסוק זה, בעבירו את התכלית הנאצלת ביותר, אינו מסתפק בהשגתו יתעלה בלבד, שהרי לו זאת הייתה כוונתו, היה אומר כי אם בזאת יתעלה מתעלה להשכל ויודע אותי, וקוטע את הדיבור. הוא היה אומר השכל ויודע אותי כי אני אחד. הוא היה אומר כי אין לי תמונה או כי אין כמוני. וכיוצא בזה, אבל הוא אמר, יש להתפאר בהשגתי ובידיעת תואריי, כמו שכתוב את דייני הדרכיך, אבל המעשים שאתה חייב לדעת ולחכות, הם חסד, משפט וצדקה. והוא הוסיף דבר אחר בארץ. כלומר, אז הוא אומר, כי ואחר כך הוא אומר, אחרי כן נשלים את העניין ואמר, כי, אז הוא אומר, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, ואמר, כי באלה חפצתי נאום השם, כלומר, מטרתי שאם יקים חסד, משפט וצדקה בארץ. אז הדבר הוא שהמטרה היא לא ההשכלה והידיעה של הקדוש ברוך הוא, אלא מה המסקנה? לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ. אז מה פירוש הדבר? עכשיו אנחנו יכולים להבין את פירוש הדבר, שהחסד, משפט וצדקה בארץ הם לא, אתה לא צריך להגיע, הרי דיברנו על זה כבר כמה פעמים, אתה לא צריך להגיע להשגת הקדוש ברוך הוא כדי לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ. אנשים תורמים כסף, אנשים עושים צדקה, עושים חסד, עושים משפט, הנקודה היא כזאת, שחסד, משפט וצדקה בארץ, אתה עושה כמו הקדוש ברוך הוא. השכל וידוע אותי, כי בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי, ואז כשאתה עושה חסד, משפט וצדקה, אתה עושה כמו שהקדוש ברוך הוא עושה.
ואז באמת המצוות של התורה לגבי המשפטים, הן מצוות כלליות, הן הכנה לדעת את הקדוש ברוך הוא, כמו שהרמב"ם כותב. אבל בסוף האדם צריך לעשות משפט כמו שהקדוש ברוך הוא עושה. להבין כאילו מה הקדוש ברוך הוא היה עושה. כן, הוא נכנס לנעליו של הקדוש ברוך הוא, זה מה שהרמב"ם כותב, וזה מה שהוא כותב כאן בהלכה י"ב. אז זה נכון, אז למה דווקא ביתומים? אז בעצם זה, האמת היא שזה, כמו שאמרנו, זה סימן, זאת אומרת, זה סימון. אנחנו אומרים, זה לאו דווקא ליתומים, כמובן, זה חסד משפט וצדקה בכלל, אבל ביתומים הדבר הזה קיים אפילו כבר, אפילו בהתחלה, אפילו בשיטה המשפטית הקיימת. אז כבר צריך להיות, לעמוד, להיות בנעליו של אביהם של יתומים, ולחשב ולשאול מה הקדוש ברוך הוא היה רוצה. זה מה שהוא צריך לחשב בינו לבין עצמו, לדקדק, ולכן הוא לא כותב יראת שמיים, הוא כותב להיזהר הרבה מאביהם של אלו היתומים. כלומר, צריך להיזהר לא לעשות אחרת עם מה שאביהם של יתומים היה רוצה. אז להשכיח, לבטח את המחסים או לא? לא יודע. צריך לחשוב, אמרת זאת, זרקתי את הדוגמה הזאת, כי היא בעצם בעיה תיאולוגית, של הדתית, האם נכון לבטח או לא נכון לבטח רכוש? האם זה חוסר ביטחון בקדוש ברוך הוא לבטח רכוש, או שהיא אומר הקדוש ברוך הוא זה שנתן לבן אדם שכל לעשות ביטוח. אז זה מה שכתוב, הרי שרשעים הספנים לומר שמי שעבדה ספינתו, אז יקנו לו ספינה. אז הדבר הזה הוא, הם רשאים לעשות תקנה כזאת. התקנה הזאת היא בעצם כמה חברת לוידס, של ספנים שכל אחד שילם כסף, למה הכסף היה מיועד? שספינה אחת תלך לאיבוד, אז יקנו לו ספינה. זה כבר אומר שאנשים רשאים לעשות, לקבוע דבר כזה. האם זה טוב או לא טוב? אני יודע. זה תלוי, ואני חושב שאין הוראה אחת, ולכן לאפוטרופוס אין הוראה אחת שאומרת מה לעשות, אלא יש כל מיני דברים. מה שאני רוצה לומר, שהרעיון של הירושה, הרעיון של הירושה, הוא רעיון של מהות. כלומר, יש פה איזושהי התנהגות שהיא הנחיה אלוקית. ולכן מה שכתוב שכל הפרשה הוראה להיות משפט, כתוב בהמשך, שכל פרשת נחלות הוראה להיות משפט, ולכן הרמב״ם כתב אותה בספר משפטים, זאת אומרת שהירושה מייצג את האופן, באופן בסיסי, את האופן שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם בני אדם. זה לא שאנחנו מתנהגים את זה כי יש סדר, כי זה נכון בין בני אדם, זאת התנהגות נכונה בין בני אדם, אלא מכיוון שזאת האמירה שהקדוש ברוך הוא אמר, כן, וזה מהותי. אמירת הקדוש ברוך הוא היא דבר מהותי, היא דבר שהוא בעצם הבריאה, והירושה, כל המשפט הוא ככה, וכל מה שיש בספר המשפטים זה ככה. ספר משפטים זה לא נזיקין, דיברנו, זה לא ספר נזיקין, הספר משפטים, זה האופן שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם העולם, ודיני שומרים, למשל, הם חלק מזה, מכיוון שוב פעם אותו דבר, אתה שומר והקדוש ברוך הוא שומר, יש ביטוי ממש זהה, השם שומריך, השם צלחה ליד ימיניך, אז דיני שומרים, ודיני שאלה ופיקדון, הם ממש אותו הרעי. למה זה לא גברה? מה? למה זה לא גברה? זה לא גברה במובן שזאת לא החלטה אנושית, אני מתכוון לגברה יותר במובן של רב שמעון שקופ, שאומר שמה שיש בגברה אפשר לוותר, זה עניין הסכמי, זה עניין של מה שנעשה בעולם, זה הולך על פי שכל אנושי, שהוא כותב בהקדמה שלו. לא, זה, המשפטים הם לא, במהותם הם לא השכל האנושי, הם הוראה אלוקית. עכשיו, המשפטים הם העמדה של האדם במקומו של הקדוש ברוך הוא. אלא מה? שזה לא פשוט, ואז מה צריך לעשות, ואז אולי צריך לקחת מערכת משפט אלטרנטיבית, מערכת משפט אחרת,
שהיא לוקחת יותר את הסדר החברתי. איך זה מסתדר עם הרעיון שהרב דיבר על הרבה בחזקת הבתים, שצריך שכולם יצאו מרוצים? זה לא הרעיון האלוקי. זה בספר קניין, לא בספר משפטי. זאת אומרת, כשכולם יהיו מרוצים וכולם משתפים פעולה, זאת המערכת החברתית. ואני מדבר כאן, אבל דיני ירושה הם הדבר המהותי. זה לא כדי שכולם יהיו מרוצים. איזה עוד הנחות יש שם במערכת המשפט ולא במערכת הקניין, שומרים לברון? שומרים למשל. דיברנו מה שכתוב בספר המשפטים של הרמב״ם. הרעיון הזה הוא שמשפט בעצם הוא לא הסכמה חברתית. המשפט היסודי הוא לא הסכמה חברתית, והוא לא הדבר הנכון מבחינת הדף בהכרח מבחינת החברה. אז בכל מקום שבאמת זה מתנגש עם העניין של החברה, אז החברה עושה משהו אחר. אז החברה צריכה להתקיים, אז החברה משתפת פעולה ויוצרת דבר, אז או שזה משפט המלך, או מן מלכי רבונן, או שזה דבר ציבורי. היופי שיש בעניין של ירושה, שאין פה שני צדדים. יש פה מצב, אדם מת ומניח ירושה. אין פה סוג של סכסוך שצריך שיתוף פעולה. למה לא לתפוס שגם מערך השלום, מערך ההסכמי, זה הוא גם ריטואל, גם ניסיון לתפוס את הקדוש ברוך הוא זה שלום אותנו, זאת אומרת, גם תכף, ואין צריך גם. זה לא נכון במובן, תלוי מה זה השלום. אם השלום היה מדובר על הערך של השלום הנכון, כמו שכותב הרמב״ם גדול השלום, שכל התורה היא עניין של השלום, אתה צודק בהחלט. אבל אני חושב שהשלום שההווה מתפלל בשלומה של מלכות, שכותב רבנו יונה, שזה השלום שבא מן הדין, שבא מכאילו חברה מתוקנת, זה שלום שצריך להיות גם כשיש רמאות, וגם כשיש טעויות, וגם כשיש כל מיני חולשות אנושיות שצריכות להיכנס אל תוך השלום הזה. כשנושא לשם ייחוד, בני שומרים, אני צריכה להגיד לשם ייחוד, למה? שאני עושה את מה שהקדוש ברוך הוא עושה, שאני עושה לשם ייחוד בבני... בחזקת הבתים. אתה צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא נתן כוח בידי חכמים לעשות מה שנכון לבני אדם. המהר"ל כותב את זה בבאר הגולה, כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. אז הכומר שעליו כתב הרמב"ם בבאר הגולה, טען איך זה יכול להיות שחכמים אמרו שעובר על קריאת שמע, שם מדובר על שהאדם לא יבוא הביתה מן השדה ויאמר אוכל כמעט ושתה כמעט ושן כמעט, אז כתוב שם בכל העובר על דברי חיים חייב מיתה, אבל על קריאת שמע בעצמה לא חייבים מיתה. אז זה אומר שחכמים ככה לקחו לעצמם סמכות לא להם. והמהר"ל כותב שחכמים מדברים על ההתנהגות האנושית בעולם, ולכן העובר על דברי חכמים חייב מיתה, כי זה, אם יתחילו לריב בו אדם, זה, החכמים מדברים על, על האדם המעשי, על האדם הקיים באופן מעשי. וזה לא דיני ירושה. אני אתן לכם דוגמה, אתם כולכם שאלתם את זה כשדיברנו, הרי למשל זה שנשים לא יורשות, הבת לא יורשת מקום שיש בן. אז אפשר להבין את זה, כאשר מדובר, אפשר להבין את זה, אני מתכוון לומר, בשכל האנושי הקיים, בנחלת ארץ ישראל. וניקח דוגמה מהגויים, אבל בי שלא תהיה תורה שלה, שלנו כשיחה בטלה שלהם. אבל מה קורה אצל... בעלי הקרקעות ומהאצילים שיש שם, הקרקעות הם שלהם, וכל האנשים שיושבים שם, הם צמיתים בקרקע שלהם, היום כבר לא, אבל זה היה, גם היום זה בא לידי ביטוי, גם שהם שכר דירה, על מה שהם לא בעלים של הקרקע, אז מה קורה כשהאציל מת, מי יורש אותו? הבן הגדול, זהו. מה עושה הבן הצעיר?
הולך לאוניברסיטה ונהיה אושר יעקב, שהוא זוכר בפרס נובל או משהו כזה, אבל אין לו כסף לחיות. זהו. אז יש איזשהו, אבל זה לא נכון שהנחלה נשארת מרוכזת, אלא פשוט אמרו שהגברים כן ואנשים לא. אז יש פה איזשהו מושג מהותי, שהוא לא מושג של סבר חברתי, שהוא מושג המשפחה. הירושה בנויה על מושג המשפחה. כתוב בתורה, משפחתו וירש אותה. ואז דורשים חכמים משפחותם לבית אבותם. הדבר הזה הוא המושג של המשפחה, הוא מושג גם כן של המשפט של הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם. עכשיו, אם אנחנו לא יכולים לחיות עם זה, אז מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים לעשות איזה שהם התאמות, כדי, כמו שאמרתי לכם, שאמרו, איך ייתכן שהאוטומנים עושים שוויון בין בנים לבנות בירושה, ואנחנו לא נעשה. אז זה לא שיקול אלוקי, זה שיקול חברתי. אבל המשפט של הירושה הוא משפט אלוקי. כי באמת בשום תפיסה חברתית אי אפשר להבין מדוע שבן יירש ולא בת. כשיש בנים ובנות, הרי הבת יורשת, לא שבת היא לא יורשת, לא צריך אחד. אבל שהבת לא תירש במקום שיש בן. וזה מה שכתוב בכל המדרשים בספרי, ובכל המדרשים על בנות צלופחד, שכתוב כי דן לנו נחלה, כי אין לו בן, אז אילו היה לו בן, אז ברור שהבן יורש. אז ידעו בנות צלופחד שהבת לא יורשת במקום שיש בן. זה היה ברור. איך זה היה ברור? למה? למה זה קורה? התשובה היא שזה הדבר שהקדוש ברוך הוא, הדינים שכתובים פה, אלה מדינים שהקדוש ברוך הוא ציווה בהנהגת העולם. אז יש האדם, המשפחה והירושה. טוב, עכשיו, אם ככה, אז באמת אנחנו יכולים לומר, אז יש שתי אפשרויות להסביר. למה כאן זה לגיטימי לעשות דבר כזה? למה? למה זה באמת לגיטימי להתאים את זה לעולם? לא יודע. בהלכות מידה אני לא אמרתי ככה. נכון, בבשר בכלל אני לא אמרתי ככה. למה אתה חושב כך? בהלכות מידה, אז תראה, אני לא בטוח. זאת אומרת, ישנה שאלה של כזאת, אם הקדוש ברוך הוא אומר איזשהו דבר, איך יכול להיות שאנחנו יכולים לחיות? זו אולי השאלה הגדולה יותר. אבל הרמב"ם מסביר את זה, על האנשים שמתפללים והמוח שלהם פה והדברים שלהם כך, במשפטים זה עוד הרבה יותר גרוע. מכיוון שבמשפטים מה אדם רוצה כסף. אין לו שום עניין בזה שהוא הולך במשפטי הקדוש ברוך הוא. על השם ייחוד שרב אהרון אמר, מי עושה אותו? בוא נניח שדיין עושה אותו, אבל איזה מן הצדדים עושים אותו? הוא רוצה כסף. אז הוא ממש ככה, בדוגמה שהרמב"ם מתאר, על הריחוק מהקדוש ברוך הוא. השאלה היא אם צריך להתאים את ההלכה אל האנשים האלה או לא. איך אפשר להתאים את ההלכה אל האנשים שהם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, לא יודעים אותו? הרמב״ם כתב במשל של הארמון, שיש כאלה שמקיפים את הארמון ולא נכנסים אליו, ואלה בעלי ההלכה. זאת אומרת שנוח מאוד לעשות מצוות שלא מתתם שלהם. כל עוד שאני לא רואה בהם עוול ואי צדק. אז בהלכות מידה, אז מי שרוצה לשמור את הערת המשפחה, שומר. מתי זה מתחיל להיות בעיה ונראה כמו עוול, שאי אפשר להיכנס להיריון ביד עניינים. ואז כל הרבנים מתחילים לחשוב על כל מיני פתרונות. אבל אחרת אין בזה עוול. או לפחות לפי תפיסת האנשים. יש לי כאילו בת בית, לא באמת, אישה רוסייה שהגיעה אלינו הביתה והיא לומדת במדרשה,
ואז שאלתי אותה למה היא בחרה במדרשה הזאת. אז היא אמרה, כשבכל מקום למדים מחשוב וזה, ואין לה כוח לזה. היא רוצה לדעת בדיוק מה צריך לעשות וזה. זה ממש יהיה בתמימות מדהימה. ואז באמת לא אכפת לכלום, היא נשואה, אישה נשואה, אז למדו פחות דרת המשפחה. למדו בדיוק מה צריך לעשות. היא אמרה, אני לא רוצה לשמוע לא על כולות ולא על חולות. אני צריכה לעשות, ואז אני יכולה לעשות את זה, ואין שום בעיה. ואני חושב שהמחשבה הזאת היא בחורה שברור לה, היא ברורה לעצמה, וזה דבר מאוד חשוב. אבל אני חושב שהרבה אנשים, זה מה שהם חושבים, אבל לא תמיד אומרים את זה בצורה הזאת. זה מה שקורה. עכשיו, בדיני ירושה, בכל הדינים של כסף, אנשים מרגישים עוול. הדבר הכי שנמצא בגמרא, זה הדין של סבל ששבר חבית, סבל הוא שומר שכר, בסוף פרק הסוכנות הפועלים, סבל ששבר חבית, אז הוא לא צריך להישבע שזה יהיה באונס. למה? כי איפה תמצא סבל? איזה סבל יסכים לדבר הזה, שהוא לא צריך לשלם רק באונס. ואחרת הוא שומר שכר, הוא צריך לשלם. מספיק נשים היום התעוררו על זה שהשבעה נקיים זה דבר שהוא מעצבן אותם, אז תזמין לחינם. אני לא אומר שזה נכון. אני אומר שדבר שבאמת להתרשמו, אם הם יחליטו, הם יחליטו לעצמם מה שהם רוצים. אני לא בעל בית על ההחלטות שלהם. סבל ברוך חזל גמור, לחינם. מה? בסבל ברוך חזל גמור, לא צריך להישבע. כן, אז השאלה בשבעה נקיים, זאת שאלה, האם אפשר להחליט שאנחנו לא שומרים על שבעה נקיים, מכיוון שאנחנו שומרים על שבעה נקיים רק כדי שנדע מה זה זבה? זהו, כשיבנה בית המקדש, אז נחשוב על זה. אני לא בטוח שדבר הזה הוא בלתי אפשרי. אני הבנתי בהתחלה שרב כן מבחין בין עניין, משפט ואיסור והיתר. כן, אבל באיסור והיתר, יש דברים שהם נראים שהם בעייתיים. האמת היא שאני לא יודע, גם העניין של מה שקוראים לו העקרות ההלכתית, אני מבוגר מדי בשביל הדברים האלה, אני לא שם בכל העניינים האלה, כי יש פתרונות רפואי לכל מיני דברים. הנקודה היא, אני ממש לא שם, אבל דורות שלמים, עם ישראל החזיק ככה בסדר. עכשיו, את אומר שבאים אנשים ואומרים שזה בלתי אפשרי, אין לי כל כך אמון לבלתי אפשרי הזה. אבל זה שבת לא יורשת, כאשר כל העניין הוא צדק של חלוקת כסף, אני עד כדי כך חושב, שכמו שאמרתי לך, אתה שאלת הרי, שאלה גדולה מאוד, מה שאמרתי כתוב בנחלת ארץ ישראל, למה זה נכון בנחלות אחרות? אז התשובה היא, אני רציתי באמת להראות את זה כאן, ונראה את זה עוד מעט, שיש הבדל בין ממון לקרקעות, בין ירושה של קרקעות לירושת ממון. השאלה היא, כשאני אומר שהקדוש ברוך הוא מגלה מה נכון בשביל ירושת ארץ ישראל, אז כנראה שחכמים למדו שזה נכון בשביל כל הקניין, בשביל כל הירושה. לאו דווקא לגבי ארץ ישראל. טוב, אני רוצה להמשיך ולהראות לכם את איפה נמצא הדבר הזה.
שזה עובד בכל מקום. ואיזה מראה שלא נכון להכין מה שהוא צריך להיות ספונטן. כן. אז הגמרא מדברת על שליחות, ואומרת הגמרא שמאיפה אני לומד את הרעיון של שליחות? מחלוקת הארץ. הנשיאים היו שליחים בחלוקת הארץ. אז אומרת הגמרא, ותיספרה דעה שליחות, וזה לא שליחות. שהרי קטנים לאו בני שליחות נינו. אלא כי הד רבא ברב הונא, דאמר רבא ברב הונא, אמר רב גידלא אמר רב, מניין שזכים לאדם שלא בפניו, שנאמר ונשיא אחד, נשיא אחד. ותסברה הזכות היא החובה נמי איקה דאיקה דניחה לבהר ולא ניחה לבביקה, ואיקה דניחה לבביקה ולא ניחה לבהר, אז הנשיאים זה לא שזכים לאדם שלו בפניו, אלא, כלומר בהתחלה הגמרא שאלה הרי לא צריך את הפסוק הזה, כי למדנו שליחות מדין וקידושין, ומתרומה ומפסח, אז למה צריך ללמוד שליחות מפרשת ירושה, אז אומרת לה, לא, אני לא לומד שליחות מפרשת ירושת הארץ, אני לומד זכייה מפרשת ירושת הארץ. אבל אומרת לה, זה לא זכות? הרי כדניחה לבהר ולא ניחה לבביקה, אז זה לא זכות. אז מה החידוש שראו בפרשת הנשיאים? אלא כי דרבא ברב הונא, דאמר רבא ברב הונא, אמר רב גידלא אמר רב, מניין ליתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, שבית דין מעמידים להם אפוטרופוס לחוב ולזכות, לחוב עמי, לחוב על נת לזכות, תלמוד לומר נשיא אחד אם אתה תיקחו. אז פה אנחנו מגיעים למשהו מושג אחר לגמרי. מה המושג שאנחנו מגיעים? לבוא בית דין. עכשיו בית דין ואפוטרופוס. לכן כל הזמן דיברתי את זה. זה לא רק שדיני הנחלות, אנחנו נראה תכף, תכף נראה את זה, שדיני הנחלות לא אלוקיים רק בעניין של הירושה, אלא גם בחלוקה כשיש קטנים, כשיש בית דין ואפוטרופוס. כי מה אומרת פה הגמרא? עזבנו את השליחות, לא מדובר בנשיאים בשליחות. עזבנו את העניין של זכייה. אז מה יש לנו בנשיאים? מה אני יכול ללמוד לדורות מפרשת הנשיאים? יתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, שבדין מעמידים להם אפוטרופוס לחוב ולזכות. הדבר ברור? יופי. אז בואו נראה את רש"י. עכשיו בואו נמשיך. אמר רב נחמן אמר שמואל, יתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, בדין מעמידים להם אפוטרופסים ובודקים להם חלק יפה. אנחנו נראה את המשך הגמרא אחר כך, אבל יש פה רש"י. אלא כדרבה, כלומר, אולי נראה את זה קודם. אלא הוא, כותב רש"י, לאו להטויי שליח אחת, כי פרשת שליחות אני יודע ממקומות אחרים, אלא לזכין לאדם שלא בפניו אתה. דקטנים כשלא בפניו דם, וכיוון דנחלת הארץ זכותי להם, הייתה חלוקתם חלוקה. אז יש זכות, וזכין לאדם שלא בפניו גם לקטן. מה הגמרא מעררת על זה? הרי זה לא זכות, הרי זה הפסד. מקודם היה לי חלק בכל הנחלה המשפחתית. עכשיו יש לי חלק מסוים, זה נכון. שיש לי זכות, שיש לי חלק שהוא רק שלי, אבל החסרתי את החלק שלי בנכסים האחרים. אלא כדרבה, כלומר, עכשיו, לא זכות שלא בפניו גרדתה, איקה למשמנה מגדולים, אז בהחלט אפשר ללמוד מזה שזכין לאדם שלא בפניו, כך אומר רש"י, אלא לא רק זכות, כלומר כך,
מה רש"י מתכוון? הנשיאים עשו גם חוב, כי הנשיאים כשמחלקים, אז כמו שאמרתי בהתחלה, היה לך גם חלק בחרמון, והיית יכול לעשות סקי בחרמון, והיה שייך לנווה הדין. הייתי יכול לבוא לבד ולומר, יש לי מניה בחרמון, ואני נמצא בחרמון. מתי קיבלת את המניה בחרמון? בכניסה לארץ. כולנו שותפים. באו הנשיאים והם מחלקים את זה, ומחלקים. ואז מה שנשאר לי, זה איזשהו קרם בנחלת שבט יהודה. אז בסדר, אז יש לי יתרון שאיש בנווה אטיב לא יכול לבוא אליי לשתות את היין שלי, אבל אני לא יכול לבוא ולעשות סקי אצלו. והדבר הזה, כמובן, הוא גם חובה, בסדר, אז זה דין מיוחד. אבל כל הרעיון שהנשיאים, כל המנגנון הזה, על מה הוא בנוי, שבדרך כלל זה זכות. אז שאדם מקבל חלק בארץ, אומר רש"י, אז באמת כשיש זכות ממש, אז הזכות הזאת זכין לאדם שלו בפניו. פה זה תוספת, זאת אומרת, יש פה הנחלה ואז אפשר גם לחוב. אדם אומר, אני רוצה לאתר סקי, אני לא רוצה להיות קורם. אין לי עניין לעשות יין, יש לי עניין לטפל באתר סקי. אז בזה, זה מיוחד בנשיאים. אבל אם זה זכות גמורה, וזה ברור שזה זכות, אני לומד מהנשיאים שזכים לאדם שלא בפניו. זה מה שכותב רש"י. לא זכות שלא בפניו, גריידתא, איכא למשמע מינא לגדולים, אלא לארויה אינמי דלקטנים, אפילו חובה בחמת זכות, רשאים בית דין לעשות להם, כי הכא שזכותם בנחלה באו, ואף על פי שפעמים שחלוקה זו חובתם, דאיכא דלא ניחא ליה בחלק שנפל לו, אפילו הכי לא הדרו בו. אז עכשיו מה כותב רש"י? שאני לומד מהנשיאים לכל בית דין בישראל שיבוא אחרי זה, שכאשר מחלקים נכסים בתוך משפחה, מחלקים גם לקטנים, והקטנים זוכים, מכוח בית דין, אף על פי שכמו שאמרתי, לא טוב לקטן בית הבד שהוא ירש מאבא, טוב לו אתר עסקי, או טוב לו משהו אחר. זה מה שכותב רש"י. יוצא שבעצם ירושת הארץ, ומה שבית דין עושה, זה עניין של זכייה, פשוט זכייה, סוג של זכייה. אלא שיש כוח לבית דין, כשבית דין מחלק את הירושה, יש לו כוח להקנות לקטנים, לא רק בזכות גמורה, אלא גם בזכות שהיא חובה. זה חסמי של זכייה. מה? זכייה שלא עובד לפי חדריון זכייה. היא כן עובדת. אני שוב רוצה להזכיר מה שאני אמרתי לכם, לגבי זכין לאדם לא בפניו. שזכין זה כלל הדודה. מה הפירוש? שהדודה שואלת למה לא התחתן. זאת אומרת, הזכות להתערב בעניינים של מישהו אחר. טוב, הזכות להתערב בעניינים של מישהו אחר לאדם רגיל, זה רק כשזה לטובתו לגמרי. בית דין, כאשר הם מחלקים ירושה, אז הם יכולים להתערב גם בדבר שהוא לא זכות גמורה, כי הם הדודה של כולם. ואיפה זה עובד? חוץ מאשר בירושה, יש עוד מקרים שבהם... לא. רק ירושה. כן. בהחלט. והסיבה לזה, אני טוען לפי רש"י, שבכל דין אחר, אז כולנו חברי בית הדין, כולנו צריכים, אמרנו, עם ישראל כולו הם דנים, ובעלי הדין הם שותפים בתוך תהליך הדיון. אבל פה זה יתומים קטנים, הם לא קיימים מבחינה משפטית, הם שקופים מבחינה משפטית. הם לא יכולים להשתתף ולומר, הנה אנחנו הסתדרנו. יחד עם בית הדין אנחנו הסתדרנו. ברור? לא, אבל בית דין סתם לא דן קטנים. נו, אז זה דין מיוחד, נכון. זה ממש יחיד במינו. אבל בדרך כלל בית דין דן גדולים, לא קטנים. מה אם לגבות מהם? מה? אי אפשר. אי אפשר לגבות מגיל טועים קטנים.
אלא אם כן זה נחשב לא לפי רבון הבר דרי ושואל, אם כן זה נחשב שאתה לוקח את הכסף של המלווה שנמצא אצלם, בסדר? אבל באמת ההלכה היא שאין המלווה כסף אצלם, זה כספם של היתומים. זה הדבר הגדול היחיד. עכשיו, אני רוצה לראות את הר"ן, בשביל זה אני... ‫אן ממש פילי פלוט. ‫אם אני יוצא אותו, אם הוא יצא לי, ‫או שזה נעלם. ‫כן, נס. כן, אז עכשיו מהגמרה הזאת, שבאמת יש פה זכייה, אז הזכייה הגדולה תקיפה היא זכייה של בידים, ואז יש זכין לאדם שלו בפניו, זאת הזכייה הפשוטה יותר, בזכות גמורה. אז אומרים הראשונים, מזה אנחנו רואים שאין זכייה לקטן, זה מה שאומרת הגמרה. למתי יש זכייה לקטן? רק בדבר הגדול הזה שבית של בית דין. אבל כרגיל אין זכייה לקטן. או שנגיד או שמורים שזכייה לא מטעם שליחות. כי אם זכייה הייתה מטעם שליחות, אז גם בדין לא היה יכול לזכות. אז זה מה שהוא אומר, זה הרמב"ן. ויקא דבאי למלף משמעתי, הרמב"ן בזכייה עליו מטעם שליחות. ואמרינן מיקרא ותסברא דה שליחותי, והקטנים לאו בני שליחות, אלא זה זכייה. אז הוא אומר, אז לפשוט מאחה שזכייה לא מטעם שליחות. ומוכח מאחה שאף על פי שאין שליחות לקטן, אחרים זוכים בשבילו מן התורה. דלא אשכחן דאימית, אלא מדין שליחות. והיינו דלא אקשינן האחה והקטנים לבני זכייה נין. עד כאן זה ברור? שאלנו והקטנים לבני שליחות, אבל לא שואלים והקטנים לא מסליחות, ולאיתה. זה דבר אופייני כל כך לרד, זה ממש, היה צריך לנחש אותו. כשאני אומר שנראה את הרן, היה צריך להמחש. ולטה מדברין על פרק הזה, הוא נשך, רבין אמר, דנהי דשליחות לגוי לית, לזכייה מדרבנן אית לי, מדעה והקטן, קטן לאף על גב, דלת לשליחות את לזכייה מדרבנן. אז מה אומר הרן? זה גמרא מפורשת, שמה? שאין זכייה לקטן. אז איך נסביר את הגמרא שלנו? הרי עוד פעם, הגמרא אומרת שבדין זה זכייה גדולה, ואז יש זכייה קטנה שהיא רק זכות גמורה, אבל זה גם לקטן, זה כל הסוגיה. ורבא אומר שאין זכייה לקטן מן התורה, אלא רק מדרבנן. אומר הר"ן, ושמע מינא דאין זכייה לקטן מדבריהם, ומה שמנה מינא שכל משום שליחות אלא זכייה, וקטן משום דעתי לכלל שליחות, תקינו לרבנן זכייה. ככה גמרא אומרת, אל תדמה גוי ליהודי קטן, כי יהודי קטן יגיע לשליחות. אז הוא אומר, וכי תימא מכל מקום קשי השמעתי, אי כלמרתין החינם, למה יקסל כדעתך, שדרה מורם יקרא דזכין, לאדם תזכין לקטן מדאורייט, ומשאר מואחי לא פרשינה. אבל הוא אומר למסקנה, מכיוון דאקשן ותסברה דאזכות הוא החובה הוא, דיקה דניחה לבהר ולא בביקה, והוא קימנה כדרה ואדם הרב נחמן, מניין ליתומים שבאו לחלוק בנכסי אביהם, לא תפשוט מינה שזכים לאדם שלו בפניו בדבר שאינו שלו. אומר הר"ן חידוש עצום. יש שלבים בגמרא. בהתחלה אמרנו נלמד מפה דין שליחות.
אמרנו, לא יכול להיות, יש קטנים, אז שאלנו, זה לא יכול להיות, וגם זה לא ככה, לפי המשך הגמרא, כי קטנים אין להם שליחות. אבל הגמרא אומרת שכמו שאת לא צריך את הפסוק הזה, כבר למדנו שליחות במקום אחר. אחר כך הגמרא אומרת שבית דין זוכים לקטנים. אמרה הגמרא, נמנד מזה שזכין לאדם שלא בכלל, זה לא זכות, זה חובה. אז אומרת לה, בסדר, בית דין שבאים לחלוק בנכסי יתומים, יש להם סמכות יותר. אז איך הסביר רש"י? יש הסמכות הגדולה, אתם זוכרים, שבית דין ליתומים גם כשזה חוב, ויש זכות גרידתא לגדולים שזה אפשר לעשות. הר"ן חולק עליו. והר"ן אומר, לא תפשוט מינה שזכין לאדם שלא בפניו בדבר שאינו שלו, וזכין לקטן מדאורייתא. דעתם שלהם הייתה, וחלוקתם גילוי מילתא בעלמא. אומר הר"ן דבר מדהים, שכאשר מחלקים ירושה, זה לא הקנאה, וזה לא עובד עם בני זכייה, אלא זה גילוי מילתא. מה זה גילוי מילתא? אבל רבינים יושבים שעות, והאפוטרופסים בוררים חלק יפה. מה זה גילוי מילתא? אין לי הסבר בדבר הזה, אלא רק שאלוקים ניצב בדעתם. זאת אומרת, כאשר הם דואגים לזה, הם עומדים בנעלם של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הנחיל, הקדוש ברוך הוא הנחיל לנו את דיני הנחלות, והוא אמר לבית דין שבית דין ינחילו כאשר יש קטנים, אז זה גילוי. הרעיון של הרמב"ן זה רעיון שמעלה המון תהיות. מה? הרעיון של הר"ן. מעלה המון שאלות. האם באמת, מה נגיד כשאנשים מגיעים להחלטה ביניהם? זאת אומרת, אחים חולקים בהסכמה. אין שום בעיה. אחד אומר, אני תמיד רציתי את הכרם, והוא אומר, אני תמיד רציתי את הזיתים. יופי, אין שום בעיה. למה זה שאלה כזה בלי בית? כן. למה בית זה הנקודה? כי הר"ן אומר שזה גילוי מילתא, זה גילוי מילתא. למה גילוי מילתא תולד בבית? זה לכאורה הרעיון. כי אם לא, שזה כפייה של בית דין, אז איך הכפייה של בית דין היא יכולה להיות גילוי מילתא? זה כמו ברירה, מה שקורה בסוף, זה כמו ברירה, בסדר, אוקיי, אבל אף אחד לא אומר שברירה זה גילוי מילתא. הנקודה שהוא אומר שזה לא קנייה בכלל. הגילוי מילתא שכתוב כאן, זאת אומרת שהבית דין לא יוצרים. הם לא יוצרים כלום. מה? לא עושים קניין בזה? לא עושים קניין פורמלי, לא? זה דבר, זה ממש, הדבר הזה של הר"ן הוא פשוט מדהים. ואני חיפשתי מישהו שמסביר את זה, שאומר מה פירוש הדבר הזה שזה גילוי מילתא. אז מדברים על זה, האחרונים מדברים על זה. אבל לא נכנסים לעומק דברי הר"ן, מה פירוש שאומר שזה גילוי מילתא. רק מציינים, ברור שרש"י חושב, הר"ן חולק על רש"י, הר"ן חולק על הרמב"ן, הרמב"ן הוא כרש"י. כלומר, מה הרמב"ן מבין שהירושה זה קניין ויש פה זכייה ממשית, והזכייה לקטנים, כמו שאמרתי, היא זכיית גג. ואז באמת קשה מהגמרא בבבא מציעא. לפי הר"ן לא קשה הגמרא בבבא מציעא, כמו שאומר הר"ן, למה? כי באמת חלוקת הארץ היא לא מדין זכייה, וזכייה היא רק מטעם שליחות, ולמי שאין שליחות אין זכייה, וגמר. נכון, זה נפלא? מי זה אלפי? מה? לא מי זה, בעל חוב. ומי יושב? גם אם זה... גדולים, חוקים גדולים. כן. למה? אם זה מי זה אלפי? אז זו שאלה, זו שאלה אם שיעבודה דאורייתא, שיעבודה דרבנן. לא,
זה מחלוקת. זה לא קשור לזה שבעצם הם פשוט הם לא לקוחות, הם יורשים. אז זה נקרא דמות שיעבוד. אז השאלה אם שיעבוד הדאורייתא או שיעבוד הדרבנן. זה מחלוקת בגמרא וזה מחלוקת הפוסקים. אם שיעבוד הדאורייתא או שיעבוד הרב אומר שזה בלי, לא צריך את הר"ן בשביל להסביר למה הם יכולים לא, לא צריך. אפשר להסביר ששיעבוד זה עניין של הסכם. אבל הירושה היא לא הסכם, איזה הסכם? זה דין הרי לומדים אותו מהנשיאים, הקדוש ברוך הוא ציווה שהנשיאים ינחילו. אז מה אומר הר"ן? זה גילוי מילתא. אני רוצה להסביר את מה שאמרתי, שברירה לא עונה על זה. יש לי רעיון בדיני ברירה, ואני מונחות. אבל אני הסברתי תמיד את דין ברירה בצורה כזאת, מהמשנה בפגיד, על כתוב לאיזו שתצא בפתח תחילה. אז אני טענתי דבר כזה, יש לפעמים מצב שאתה רואה תמונה, והתמונה, נניח אתה רואה שהתמונה מתחילה להופיע אליך, אתה רואה תמונה מפוקסלת בהתחלה, כך זה הפעם, היית רואה בהתחלה תמונה לא ברורה. אז אתה רואה אישה, אתה רואה תמונה של אישה, אתה לא יכול לזהות איזה אישה זו. כשמגיעים יותר נתונים, אתה רואה את הפרצוף. אבל האנשים לא נוטים לחשוב שזו תמונה חדשה, אלא מה הם חושבים, מה יש לנו בתודעה? שזו אותה תמונה. כלומר, אז גם הבירור שאחר כך, מה הוא אומר? זה היה בתמונה הראשונה. אבל באיזשהו מקום הייתה פה יצירה. לפי מה שהרב אומר, לא הייתה פה יצירה אף פעם. זה שלהם כל הזמן נעימות עולם. זה אפילו ברירה היא רעיון שכאשר, יש סוגיית ברירה בירושה, בבבא קמא, אבל שם זה משהו אחר. שם הנקודה היא שיש תפוסת הבית, ואז החלוקה בתפוסת הבית, זאת שאלה אם יש ברירה או אין ברירה. זאת אומרת, אתה ירשת ממוריש, ועכשיו יש שאלה אם מה שאתה יורש, זה החלקך שהגיע לך מקודם. ועל זה יש דין זכייה ביובל. אבל כאן אנחנו עומדים מהירושה הראשונה, של הכניסה לארץ. אז מה זה גילומית? גילומית השמה. שזה היה חלקו האמיתי. גילוי מילתא, שהוא לא קנה את זה מכוח בית הדין, אלא הוא קנה את זה, זה לא הכוח של בית דין שיקנה לו את זה, אלא הוא קנה את זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא יקנה לו את זה. דווקא מה שהוא קיבל? כן. לפני החלוקה, מה היה שלו? לא, זה היה שלו, אבל לא היה גילוי מילתא. עכשיו, אני לא יודע אם כל ברירה זה כך, זה סוג של ביצוע של נבואה, זה משהו אחר לגמרי, זה אנושי לחלוטין, אבל אני לא חושב שהר"ן מתכוון לברירה, הוא היה אומר, כי יש ברירה, אבל לך שאין ברירה. והרב רוצה להרחיב את זה לכל הסוגיות שאנחנו מדברים עליהן, לכל מה? הר"ן אומר את זה, אני לא מדבר על הירושה, הרי לומדים מזה, לומדים מהדבר הזה ירושה בכלל. איפה זה? סליחה. הנה, הר"ן מביא פה את הגמרא. אלא כדרה ואמר רב נחמן, מנין יתומים שבאים לחלוק בנכסי אביהם, מהפסוק תלמוד לומר ונשיא אחד. כלומר, מה שכתוב בנשיא אחד לא היה רק בחלוקת הארץ, אלא זה כל פעם שבדין מחלקים. עכשיו, מה?
והר"ן הזה מסתדר מאוד יפה עם מה שהרב אמר בתחילת. כן, כן. עכשיו, הר"ן, הגאון, מווילנה, כותב, בואו נסתכל בהלכה ד', מי שהניח יתומים, אתם רואים את הרמב״ם? מי שהניח יתומים מקצתם גדולים ומקצתם קטנים, ורצו, זאת אומרת, הגאון על הגמרא אומר שהרמב״ם, וואח, הגר"א כותב שהרמב״ם, רואים את זה, שהרמב״ם אומר מי שהניח יתומים מקצתם גדולים מקצתם קטנים ורצו לחלוק בנכסי אביהם כדי שיתלו הגדולים חלקם, מעמידים בדין אפוטרופוס לקטנים ובורר להם חלק היפה, ואם הגדילו אינם יכולים למחות, שרי על פי דין חילקו להם. אז עכשיו השאלה היא מה כותב הרמב״ם. הגאון התכוון לומר שזה לא דין שבדין מחלקים, אלא זה רק הסדר כשהגדולים רוצים לחלוק, כשהם רוצים לקחת את החלק שלהם. כדי שיתלו הגדולים חלקם, בשביל לתת לגדולים, כדי לתת לגדולים לחיות. אבל, וזה מה שכתוב, השאלה אם זה מה שכתוב ברמב״ם. האם באמת הרמב״ם מנוגד לרמב״ם, או שבאמת הרמב״ם סובר כמו הרמב״ם? יש מקום להגיד שהרמב״ם סובר כמו הרמב״ם. הרמב״ם לא כותב פה שיש פה זכייה, והוא לא מסביר מה מקור הסמכות, שהרי על פי בית דין הם חילקו, אז מה? איך בית דין יכולים לחלק? משמע שהרמב״ם מדבר פה על איזשהו הסתר. אבל איפה עושים הסתר לרעת הקטנים? אז אני חושב שהרמב״ם כן סובר כמו הרמב״ם, ממש כן סובר כמו הרמב״ם. והשאלה למה לבית דין להתערב? כל הרעיון שיש בית דין, אז יש שאלה למה שבית דין בכלל להתערב. ברגע שבית דין צריך להתערב, זה הרעיון של ספר המשפטים. כשאין בעיה, אין לבית דין מה להתערב. לכן דיברתי על חלוקה כשני אחים חולקים, אולי זה לא גילוי מילת. הרעיון הוא שמה שאומר הרמב״ם, זה שאלה פשוטה, בוודאי שבית דין יכול לחלק. זה לא הנקודה, זה לומדים מחלוקת הארץ. עכשיו, מה פתאום, מי ביקש מכם בכלל המוען? אנחנו חיים בתפוסת הבית בכיף. זאת אומרת, הרעיון הוא כדי שבית דין יכול להתערב, הוא צריך שמישהו יקרא לו, שיש סכסוך. אם אין סכסוך, אין לבית דין מה לעשות. אבל אז אנחנו אמרנו שירושה לא צריכה סכסוך, וזה משפט, נכון? אבל כאשר באים לחלק שיש קטנים, צריך שתהיה תביעה, זה אפילו לא סכסוך, זה לא שהקטנים, הקטנים הם כלום. הנקודה היא שהגדולים רוצים לחלק, לעזור לגדולים, בית דין יכול להיכנס. זאת אומרת, זה מאוד מעניין, סליחה, אני, למרות שאין סכסוך, אז בית דין יכולים להיכנס. וכשאין סכסוך בלי קטנים, אז מה אני אומר שקרה? מה? כשאין סכסוך בלי קטנים, מה קרה שם? כשהם חלקו? זו שאלה מעניינת, האם זה גם נגיד שזה גילוי מילתא? זאת אומרת, רק כשהם רבים בעצם מגיעים למצב של גילוי מילתא? לא, הנקודה היא שכשבית דין מתערב, כשאני בא ואומר אני אעשה את זה בבית דין. זאת שאלה, הדבר הזה הוא שאלה, תלות החלוקה בבית דין, הוא דבר שצריך ללמוד בהמשך הפרק. צריך שלושה, מה? שותפים שבאים לחלוק. שותפים? שבאים לחלוק. נו. פרק ראשון. ואז באים בית דין ועוזרים להם לחלק. גם שם נגיד שזה גיל המיטה? ברור שם. שם זה לא קטנים, שם בית דין. אתה שואל האם הירושה זה כמו שותפות. זאת השאלה שאתה שואל. אני לא יודע, אני חושב שלא. זאת אומרת, אני חושב לפחות לפי הר"ן, שהדין הזה שזה גילוי מילתא זה רק בירושה.
ואיפה אנחנו, כי המקור שזו בחלוקת הארץ, שהקדוש ברוך הוא ציווה שהנשיאים יחלקו. מה הנשיאים עשו בחלוקת הארץ? הם עשו מה שהקדוש ברוך הוא אמר להם לעשות. אבל מה הם עושים כאשר אנחנו, יש לנו ירושה פרטית, והקדוש ברוך הוא לא אמר לבית דין להתערב. הנקודה היא שהגדולים רוצים לקחת את חלקם. או לחילופין, זאת כן, זה לא שבדין רצו, זה ברור, מי שהניח יתומים קטנים וגדולים וכו', ורצו לחלוק בנכסי אביהם כדי שיתלו הגדולים חלקם, מי רצה לחלוק? הגדולים. אז זה דבר נכון, הדבר הזה הוא בקשה נכונה, ואז זה כאילו שכל היורשים רוצים, אין התנגדות של הקטנים, זה נכון שהגדולים יחלקו. אז מדוע ניקח את העמדה של הקטנים כעמדה שלילית מראש? אנחנו קוראים לבית דין, ותסכימו כולם לקרוא לבית דין, ואז בית דין מחלקים. ברור? הדרמה הוא לא כמו הרן. מה? הדרמה הוא לא כמו הרן. כן, כמו הרן. ואז זה גילוי מילטה. זה לא מדין זכייה, אלא זה חלוקה. איך בית דין יכול לחלק לקטנים? זה גילוי מילטה, כמו מה שבדין עושה, זה הדבר הנכון. אז אני חושב שהרמב״ם כן סובר כמו. זהו, זה יעזור לנו להבין סוגיות בתחילת. יש נוכן, אבל אני מקווה שעד עכשיו הדבר ברור, ואני מקווה שיהיה לנו זמן ללא תקלות. אני אפסיק את הקלטה.